בביאור רבן יונה הסביר שאדם צריך להימצא בדמיון מודרך כאילו הוא עומד ממש בקודש הקודשים, שזה בוודאי דבר שהוא מותר על פי דין, זה בוודאי שדבר שהוא איננו פגימה באיזשהו דבר בהלכה, והוא בוודאי, זה לא רק פגימה, אני חושב שזה גם פשט הרמב"ם, לאדם שעושה תהליך, הוא עומד והוא עם תודעה, הוא נמצא בקודש הקודשים, גם אם לצייר שאתה עומד לפני השם זה דבר שהוא בלתי אפשרי, אני חושב שזה עמידה אחרת. מעבר לזה אני רוצה להוסיף, הסימנים פה ברובם הם פשוטים, אבל אני רוצה להוסיף נקודה מאוד חשובה. צריך להבין שתפילת העמידה תובעת מעמד אחר. יש לנו בעיה קשה מאוד, שהסידור מאוד ארוך. כל התהליך עד תפילת עמידה הוא אינו תפילה. תפילה זה רק עמידה לפני השם. ואני חושב שיש לזה דבר מאוד משמעותי. כשאדם מגיע לגאל ישראל, הוא צריך להבין שהוא עובר מהלך. לכן ישנה גם הלכה, אני לא נכנס לכל השיטות, שמי שלא כיוון בברכה הראשונה צריך לחזור. למה דווקא ברכה ראשונה? למה דווקא ברכה ראשונה? כי ברכה ראשונה מגדירה את המעמד. מגדירה את המעמד שאני עומד לפני השם. אז גם אם אחרי זה התבלבלתי ויש לי מחשבות זרות, ברגע שבמחשבה הראשונה אני עומד לפני השם, זאת עמידה אחרת. צריך להבין שבתפילת עמידה אדם צריך להימצא במצב אחר. אני רוצה להוסיף על זה, כולנו בני אדם, ובן אדם הוא הולך, הוא לא עומד. הנביא אומר, ושמתי לך מהלכים בין העומדים האלה. יש הבדל בין מלאך לאדם. תפילה היא יציאה מההוויה האנושית הרגילה. אם היינו באמת מודעים לזה, שאני מגיע להשם שפתיי תפתח, אני יוצא מהעולם שלי. אני אינני עולם, העולם שלי זה עולם של הולך. ואני מגיע לתפילה, אני עומד, אני יוצר את כל ההוויה, אני נמצא בהוויה אחרת, אני חושב שהיינו יכולים להתכוון. והזכרתי את דברי רבי יהושע בן לוי שאומר אסור לעמוד בדלת אמות של מתפלל, וזה מופיע פה בסימנים, ורבי יהושע בן לוי אומר שצריך לפסוע 3 פסיעות אחורה, כאילו הוא נפטר לפני המלך בגמרא ביומה. ורב הייגון בשיבולי הלקט בסימן כ"ה אומר ששתי ההלכות האלה הם אותו דבר, הוא לא שם לב שאת שניהם אמר רבי יהושע בן לוי. וברור שזה עומק העניין. כלומר, כשאדם גומר 18, הוא יוצא מהמעמד. זאת אומרת שהוא נמצא במעמד אחר. כשהוא גומר 18 ועושה 3 צעדים, יש פה יציאה מהמעמד. להבדיל אלף אלפי הבדלות, שאדם נמצא באיזה מדיטציה או באיזה משהו, אז הוא נמצא, ואז כל איש מקצוע יגיד לו, תשמע, אתה צריך עכשיו לצאת מזה, תצא בהדרגה, אתה לא יכול לצאת בבת אחת. כשאני רואה אדם שגומר 18, הוא לא צדיק, הוא לא יתפלל, האדם הזה. מודיע לכם, האדם הזה לא יתפלל. זה פשוט בלתי אפשרי, שאחרי שהאדם עומד בתפילה, הוא לא יישאר רגע ויאבד מה היה לו. ואם כך נתייחס לתפילה, אני חושב שנוכל להתכוון בכוונה הרבה יותר גדולה. לגבי עניין השתוי, ברור שאדם ששתה יין כדי רביעית אסור לו להתפלל. יש דין דרך מיל ושנה כלשהו מפיגה את היין. וזה השולחן ערוך פוסק שמרגיש בנפשו שיפיג. אלה הלכות שקשורות לפורים, לצערי הרב אנשים לא מקפידים בזה, זה בעיה, סומכים על הרב קוק. יש איזה סיפור שהרב קוק, שאלו אותו אפשר להתפלל, אז הוא אמר להם ברוסית, תעמדו דום, תעמדו נוח, תעמדו, אמר אתם עומדים לפני המלך. אבל ברור שזה בעיה, התפילות בפורים לפעמים אני מגיע למנחה, זה ממש בוצע ברך ניאץ השם, זה רחוק מלהיות תפילה, זה השתוללות שאין בה שום מקום, אני לא מבין איך אפשר לעשות את זה, וברור שההנהגה הראויה זה להתפלל מנחה, ואחר כך לעשות סעודת פורים, ובלילה לדעתי עדיף להמתין לתפילת ערבית בזמן שאנשים לא שטויים, שיקומו לקבוע מניינים גם בשעות אחרות, כי אני חושב שתפילת עמידה היא משהו אחר. מספרים על היהודי הקדוש מפשיסחה, שהיהודי הקדוש מפשיסחה, כל פעם אחרי שהוא היה מתפלל הוא היה מתעלף.
וידעו במשפחה שאם לא ייגשו אליו ויגישו לו משהו לאכול, אז הוא... ויום אחד שכחו ואז הוא נפטר. אני חושב שזו אמירה מאוד פשוטה. הוא באמת הגיע למדרגה של העמידה לפני השם. עמידה לפני השם זה למעשה יציאה מהוויית העולם. זה משהו אחר בכלל. ההגדרה של עמידה לפני השם היא משהו אחר בכלל. ופה אני רוצה גם להעיר בישיבה לגבי חזרת השץ. נכון שיש מחלוקת בין הראשונים לגבי הדין. ברור שבחזרת השץ אסור לדבר. אני חייב להגיד, אני הרבה פעמים רואה בישיבה אנשים באמצע חזרת השץ שותים. אין דבר כזה. אדם עומד לפני מלך, מה פתאום? אדם עומד לפני, אני לא רוצה להגיד היום, אני אכנס לפוליטיקה כי אף אחד לא ברח לי, אבל אפילו אדם עומד לפני איזה פונקציונר שאנחנו לא מעריכים. באמצע הוא ייקח בקבוק וישתה. זה דבר לא מצוי. אני לא מדבר על אדם שיש לו פיקוח נפש, מדובר פה בבחורים צעירים. ברור לי שבתפילה בלחש בוודאי, אבל גם בתפילת חזרת השץ, ההגדרה היא עמידה לפני השם. לפי הרמב"ם ברור שכל הריקודים בחזרת השץ אין להם מקום. אני לא מוחק מכיוון שאפשר לסמוך על בעל המאור, אבל ברור שהעמידה לפני השם זה מעמד אחר בכלל. לכן שלמדנו בבוקר שספרדים דוחים את כל הפיוטים לאחרי חזרת השץ, יש בזה היגיון שלא עושים את הפיוטים בתוך חזרת השץ. חזרת השץ צריכים להיות במעמד של עמידה לפני השם, שזה משהו אחר. זה לגבי אני רק אעיר הערה חביבה. כתוב ויכול להתפלל בכל לשון שירצה. הדבר הזה הוא גמרא בסוטה, שהתפללתי באתיופיה. שם הם מתפללים לא בעברית, זה חוויה מאוד גדולה, אבל זו תפילה יפהפייה ממש ממש ממש. סימן קב הוא סימן שלצערי הרב אנחנו נכשלים בו הרבה מאוד. וזה הדין שאסור לשב בתוך 4 אמות של מתפלל, בין מלפניו בין מן הצדדים, ואסור לעבור כנגד המתפללים בתוך 4 אמות. וזה דין דווקא לפניהם, אבל בצד מותר. לפעמים אדם עומד כאן בתפילה, לדוגמה בתפילת עמידה, ברור שאסור ללכת. אם תשימו לב שאני הולך ליטול ידיים לברכת כהנים, הרבה פעמים אני עושה סיבוב, כי אם אני רואה שפה מישהו עומד. עכשיו, מצד שני, ברור שאם אדם מעריך בתפילה, ברור שאדם לברכת כהנים צריך ללכת, והוא צריך ללכת. אבל אם אדם יודע שהוא מעריך בתפילה, הוא צריך להיות נבון, ללכת לאיזה מקום צמוד לקיר, שלא יפריע. יש בשו"ת מהרש"ם, הוא קורא למי שמעריך בתפילה ועומד ברשות הרבים, במקום שעוברים, הוא קורא לו קבר ברשות הרבים. ברור שזה חלק מהמידות המתוקנות, שאדם יודע, זכותו של אדם להעריך, אבל ברור שבן אדם יעמוד פה, והוא יעריך, וכל מי שיעבור יעבור עבירה, אז הוא גם עובר על לפני עיוור. הוא עובר על לפני עיוור לא תיתן מכשול. ביישוב, מה שאני עשיתי, דאגתי שבספסלים שיבנו אותם, יוסיפו עוד קרש, על מנת שיהיה לבוד בין הרצפה לבין הסטנדר של כפנם, ואז למעשה יש מחיצה 10 טפחים, ופתרתי את הבעיה שלא יקשלו ולעבור לפני המתפללים. אבל ברוב המקומות לא מקפידים, ואני חושב שזאת בעיה מאוד קשה. יש תשובה של הרב ולדנברג לגבי הכותל, אם צריך להקפיד שם או לא צריך להקפיד שם, אבל אני חושב שכן, בן אדם שעומד ומתפלל, אם אני מתייחס שהוא עומד לפני השם, אז גם היחס שלי אליו צריך להיות יחס אחר. אני לא יכול לשבת בזמן שהוא מדבר עם השם. אם מישהו היה עומד ומדבר עם איזה פונקציונר חשוב, אני לא הייתי מתיישב לו שם ויושב. ואני לא נכנסתי לכל הפרטים, רוח רעת, אתם יכולים ללמוד לבד. סימן קד הוא סימן יסודי, אני לא אעריך עליו בכלל, אל חוץ מאשר לפרט אחד. זה עניין תפילה שונה מקריאת שמע. ואפילו המלך שואל בשלמו לא ישיבנו, אפילו נחש כרוך על עקבו לא יפסיק, חוץ מפיקוח נפש. מה קורה שאדם מפסיק? דרך אגב, אם אדם מביא תינוק לבית הכנסת והוא בוכה, מה הוא צריך לעשות? הוא חייב להפסיק. שיקח אותו ויצא החוצה. ואני מתנגד לאלה שאומרים לא להביא תינוקות לבית הכנסת, כי כידוע את רבי יהושע, אמו הביאה לבית הכנסת, ואני מכיר את השלה שהמשנה ברורה מצטט, ואני לא מקבל את זה. אני חושב שמן הראוי להביא ילדים לבית הכנסת, ומן הראוי להקפיד שלא יפריעו לתפילה. ילד צריך לראות אנשים מתפללים. ילד צריך לראות אנשים מתפללים. לא צריך להשאיר את הילדים בבית,
מעבר לזה גם צריך להכיר עוד דבר, והוא דבר אמיתי, שבמציאות של היום גם הנשים עובדות, וזה לא קשור לאידיאולוגיה, זו מציאות הכרחית, אני לא נכנס פה לפילוסופיות ולא לזה, ובאופן טבעי, אם רוצים להתפלל במניין, הרבה פעמים אתה צריך להביא את הילדים, ואני גם רואה בזה ערך חינוכי מאוד גדול להביא את הילדים. יש סיפור מאוד יפה על הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, שהוא הגיע לבית הכנסת בחוץ לארץ ואמר להם, אין פה מספיק אור. אז הם נבהלו, אומרים, מה זה בליל שבת, הוא אומר להם, אין פה מספיק אור. אז הם אמרו, אולי נדליק את המנורה של יום כיפור, הוא רוצה לרד בשבת להדליק את המנורה. ניגש אליו רופא עיניים ואומר לו, תקשיב, יש פה אור, כנראה יש לך בעיה בעיניים, אני מוכן עכשיו לקחת אותך לקליניקה שלי ולבדוק אותך בלי כסף, אני מוכן לעשות. אמר להם, לא, אין פה אף ילד, זה בית כנסת חשוך. כך הוא אמר להם. אין פה אף ילד, זה בית כנסת חשוך. ואני לא מבין את ההנהגה הזאת שאומרים תפילה זה אבוידה ולא מביאים ילדים. ילדים צריך להביא, ילדים צריכים לבוא לבית הכנסת, כך אני חושב שההנהגה ראויה. כן. אם מביאים את הילד בשביל שלא יישאר בבית, מכיוון שרוצים שגם אמא תלך להתפלל, אז זה לא כל כך בעייתי. ואי אפשר להתעלם מהעולם המורכב שלנו. אי אפשר להתעלם. ואם אנחנו רוצים בעולם של היום לחנך שנשים ילמדו תורה ונשים יתפללו וגברים ילמדו תורה ואין שום אפשרות בלי שותפות בחינוך הילדים, אז צריך להגיד את זה. זה נחמד מאוד להגיד לרב זקן, אם אתה תיקח אנשים צעירים. שהייתי רם צעיר והייתי, ובאותה ישיבה שהייתי חייבו את כל הרמים להתפלל במזרח, והייתי מביא את הילדים, ראש הישיבה התעצבן עליי שהילדים עושים רעש, אבל אני לא חושב שאפשר אחרת. ילדים צריך להביא לבית הכנסת. דרך אגב, אני לא חושב שצריך לחייב אותם לבית הכנסת. אני מתנגד לזה בכל תוקף, אני חושב שזה מביא נזק. שאורי היה ילד קטן, הייתי שואל אותו, אתה רוצה לבוא לבית הכנסת? הוא אומר לי, לא. הייתי אומר לו, שבת שלום. ובני משפחה לא תמיד הבינו את ההנהגה שלי, ואני חושב שזו הנהגה ראויה. לבית הכנסת לא הולכים מכפייה, וזה לא דבר טוב, לא התכוונתי שזה זה. אבל כן, ילד צריך לחוות חוויה, אשרי ילד שיש לו חוויה שהוא מגיע לבית הכנסת ורואה אנשים מתפללים, ולא אנשים שכועסים. כי הרבה פעמים מה ילד חווה? הוא לא יכול ללכת לפנצ'ר מאחר שאפשר שם את הקומפרסור. זה מה שהוא שומע. אחרי זה מתפללים. למה? אם הילד יראה את אבא שלו מתפלל, אז זה משהו אחר. ואני חושב שיש חשיבות עליונה לראות אבא מתפלל. אבל אם הוא מפסיק, אז יש כלל שאם הוא לא שעה כדי לגמור את כולה, אז הוא חוזר לתפילה מאותו מקום. ואם לא, אז הוא מתחיל מההתחלה. הדבר הזה מצוי בהפסקה במקומות שיש אזעקות ומפסיקים באמצע תפילה או כאלה דברים, אז במקומות שיש אזעקות ברור לי שצריך ללכת למקום המוגן, וברור, אז יש, לא תמיד אפשר להתפלל, ולפעמים צריך להתחיל מההתחלה, ולפעמים לא צריך חזרת הש"ס זה לא חובה, ואם חזרת הש"ס אז לא צריך לעשות עוד פעם, אבל הציבור ככלותו, אם הוא הפסיק בשיעור, אז הוא ממשיך את חזרת הש"ס בחדר המוגן או באותו מקום שהוא עושה. היה סיפור חביב בזמנו במלחמת המפרץ, אני לא הייתי שם, בישיבת הר עציון היה אזעקה, כולם רצו לחדר האטום, והרב מיטל זכר צדיק לברכה המשיך להתפלל, ולא כשהוא גמר להתפלל, הוא הלך לחדר האטום, ואז ההוראות היה לאטום אותו עם איזוליר בנים, היו זה, והוא לא יכל להיכנס. אחרי זה הוא נתן שיעור, האם מותר להסתכן כמו שהוא עשה, שהוא המשיך להתפלל או לא, והוא טען שמותר. אני לעניות דעתי לא מסכים, אני לא שמעתי את השיעור, לא, הוא כתב את השיעור הזה, זה מופיע אני חושב בספר שלו, אבל זה. טוב, לגבי הפטורים זה דברים פשוטים, יש שאלה אם הוא מסופק ומתפלל, חוזר ומתפלל. הדין הזה זה גמרא בברכות. אדם שמסופק ומתפלל, סימן שמה? שהוא לא יתפלל. כי גם אם הוא יתפלל, הוא לא יתפלל. אם אני הייתי צריך ללכת למפגש עם אפילו אנשים של היום, נניח נשיא המדינה, והייתי יוצא, הייתי אומר, רגע, אולי לא פגשתי אותו?
לא נראה לי. אם באמת הייתי מתפלל, לא היה לי ספק. ואני חושב שזה באמת בעיה גדולה, הספק הזה. אבל אם בריא לו שיתפלל, אינו חוזר ומתפלל בלא חידוש. יש כלל שהאדם לא יכול להתפלל פעמיים סתם. עכשיו, יש בהלכה הרבה פעמים שיש צריך להתפלל פעמיים, זה אחת ההלכות הקשות ביותר שיש. וגם היא באמת לא פשוטה. שאדם צריך לחזור ולהתפלל כי הוא שכח. לדוגמה, אם הוא שכח יעלה ויבוא, לא אסתיר, אני שכחתי יום יעלה ויבוא במנחה, וחזרתי והתפללתי, אז כתוב בשולחן ערוך על פי הגמרא, שצריך לחכות שיעור ד' אמות. אי אפשר להתפלל יד אחד אחרי השני. אבל האמת, שאם אדם שוכח, הוא צריך לשאול את עצמו האם באמת הוא התכוון. אני חושב שיש הבדל. שכחת ראש חודש זה לא באמת שלא התפללת. אתה יכול להתפלל פשוט באותו רגע, אתה לא זוכר שראש חודש. יש סיפור יפה שרצו לבחון את הבעל שם טוב פעם על דיני שכחה. לבדוק אם הוא יודע הלכה. התחילו לשאול אותו, אז אמר הבעל שם טוב, תראו, אני לא שוכח. אתם גם אם תחזרו תשכחו. אני לא חושב שזה ציניות של הבעל שם טוב, הסיפור הזה. זו אמירה מאוד עמוקה. אם אתה באמת מתפלל, אתה לא שוכח. עכשיו, כולנו בני אדם עם חולשות, וזה קורה, ולכן אני אמרתי לכם, שכחתי, כי גם אני בן אדם, וזה טבעי, גם בשולחן ערוך יש שכחה. אבל הדבר הזה של השכחה הוא דבר בעייתי. אדם, אם הוא רוצה להתפלל תפילה סתם, הוא צריך לחדש בתפילה, שיהיה לו איזושהי סיבה, וזה מותר מדין תפילת נדבה. למוסף אין תפילת נדבה, ולציבור אין תפילת נדבה, כי אין קורבן נדבה לציבור. עולות קץ המזבח, לעניות דעתי זה לא קורבנות נדבה. עכשיו, צריך לדעת שאדם שלא יתפלל במזיד, הוא לא יכול להתפלל פעמיים. אדם שלא יתפלל באונס יכול. מה קורה לאדם שאומר, טוב, יש לי עוד זמן, עוד שעה שקיעה, יש לי זמן. ואחרי זה הוא נאנס. זה קורה לכל אחד מאיתנו דברים כאלה. זה נקרא בלשון הלמדני, אונס ביום אחרון. אז ההלכה קובעת שהוא יכול להתפלל. אבל אין ספק שהדבר הזה פגום, ואדם שיודע שיש לו איזושהי שכחה מן הראוי, ופה אני רוצה להגיד משהו יסודי, בייחוד לגבי אנשים שנמצאים בצבא. כשאדם נמצא בצבא, ברגע שאתה יכול להתפלל, תתפלל. מגיע הזמן מנחה, אני לא מדבר שאין תנאים. אם יש תנאים, מנחה גדולה, מעבר לדיון מחלוקת ראשונים, איזה תפילה עדיפה, תתפלל. אתה אף פעם לא יודע מה יהיה אחר כך. לא לדחות אף פעם תפילות. זה דבר הכי פגום, דחיית התפילה, זה דבר ממש ממש פגום. הנה, מי שלא יתפלל, זה רמב"ם פרק ג' מלכות תפילה, בעוד שיש לו זמן להתפלל, לפני שסבור שעדיין יישאר לו זמן אחר שיגמור אותו, עסק שהוא מתעסק בו, ובין כך עברה לו השעה, וכן מי שהיה טרוד בצורך ממונו, שלא יבוא לידי הפסד, והידי כך הפסיד מלהתפלל, וכן מי שהוא שיקור ולא יתפלל, כולם חשובים אנוסים ויש להם תשלומים. כותב הרמ"א, מי לכתחילה יעבור זמן תפילה משום הפסד, לא יעבור זמן תפילה משום הפסד ממון. הוא אומר, אדם צריך להיזהר, אדם צריך לדעת מה עיקר ומה טפל. עכשיו, יש דינים של זה שתמיד אתה לא מתפלל את התפילה הקודמת. לדוגמה, אם שכחת מנחה בערב שבת, אז מן הראוי שתתפלל בשבת, לא מן הראוי, ההלכה קובעת שאתה מתפלל בשבת 2 את תפילת שבת. אותו דבר, אם אתה שכחת בשבת מנחה, אתה מתפלל ערבית 2 של מוצאי שבת, אבל אתה לא אומר אתה חוננתנו. ותמיד תפילת הנדבה היא שנייה, תפילת התשלומין. והתפילת חובה היא הראשונה,